אוי נו, כל שנייה זה נכפה. נו! מי שלא מגיע בזמן מפספס. די, ממי, יהיה בסדר. איחרנו. אמרתי לך שזה יהיה ככה. תסתובבו, אני כבר מדברת איתכם, זה בסדר. אני אדבר איתה, את תעשה סיבוב, זה יהיה הכי מהר. אוקיי, אני חייבת את אבוש גם אבל. את חייבת להפסיק עם... לא משנה. אבוש. איך? חבל שאתה לא רואה את זה. עכשיו אתה רואה. עוד פעם הוא לקח אותך לדירה מוזנחת כזו. תגידי, מה, הוא מצפה שאני אסכים שתשני בתוך הפח אשפה הזה? כן, תראה את הסלון. המרפסת מהממת, נכון? במודעה כתוב שרואים את הים. כן, רואים. אני רואה אתה מבין, זה הסלון. והנה תומי. מה עם הסטאז'? הוא התחיל כבר? לכי תראי מה קורה במטבח. מטבח? זה שבמודעה כתוב 3 חדרים, לא באמת אומר ש3 חדרים. חדר זה חדר. את יודעת שאלון, הבן של בתיה, כבר סיים והתחיל לעבוד. והריהוט נשאר? אבל הוא נשאר, זה במצב טוב. איו! תגידי, כמה אמרת את רוצה פה? 4,200. 4,600, סוגרים? הלו, מה קרה? אנחנו באמצע שיחה פה. חביבי, אני סוגר על הדירה. מה זאת אומרת סוגר על הדירה? בדיוק אני התכוונתי. חברים, בבקשה. זה מה שקורה ששולחים 2 ילדות לבדוק בית. אתה לא יכול להתפרץ ככה. איכס! מי לעזאזל יגור פה? אבוש, אני אדבר איתך. אני מתנצל. תומי, זה... תודה, אבל אנחנו נוותר, היה נעים. ביי, אוש. ממי, אתה כועס? קצת הגזמנו עם הווליום, לא? מה, באמת? איזה לא נעים. מזל שזאת הייתה דירה מזוויעה. יש! ידעתי, ראיתי את זה עליך, מההתחלה שגם אתה לא אהבת. זה שלא אוהבים לא אומר שלא צריך לעבור ולבדוק. וחשוב שהפעם הבאה נגיע בזמן אחר תפספס דירה טובה וחבל. טוב, ממי, אני באמת אשתדל. יופי, זה חשוב, את יודעת. אני יודעת, זה חשוב גם לי. וממי, כן. פעם הבאה גם אבוש יבוא. תל אביב, תל אביב, תל אביב, ים כחול, עיר בחול, תל אביב, תל אביב, את הכל תל אביב, רק אחת כמוך אני יודע, תל אביב,